Hi Kulam! I'm Shavi from Simply Talk Hebrew. This is a podcast in which you could practice your Hebrew by listening to good stories from all around the world. After the first story, we have a little quiz. I just love getting A's, so I figured this is a good motivation for people to finish the story. You could listen to the whole story and then go to the link down below, and you have a little quiz, and you could see how much you understood, and you could check and get a grade. יאללה, מתחילים. תארו לעצמכם, imagine, תארו לעצמכם שאתם אישה בת 80, יושבת בקליפורניה, ויום אחד פתאום מישהו מתקשר, ופתאום את מגלה, you discover, את מגלה שיש לך אח אמיתי, אח ביולוגי, אבל את בת 80, אוקיי? ואת אף פעם לא ידעת שיש לך אח. איך אפשר אפילו להבין דבר כזה? זה קרה למריאן גריפין. היא נולדה בשנות ה-40, in the 40s, בשנות ה-40 בשיקגו, והחיים שלה היו ממש ממש קשים. המציאות, ריאליטי, הייתה מאוד מסובכת. לאימא שלה היה PTSD, ושמו את אימא שלה במוסד, institution, שמו את אימא שלה במוסד, והאבא בשנות ה-40, in the 40s, זה היה מאוד מסובך בשביל אבא לבד, גם היום זה מאוד מאוד קשה, אבל אז זה היה כמעט לא אפשרי בשביל אבא לגדל את הילדים לבד. ומה שעשו, פשוט לקחו את הילדים ושמו אותם כל אחד במשפחה אחרת, וזהו. והילדים פשוט לא ידעו, הם לא ידעו שיש להם אחים או שיש להם אח. אבל למריאן היה אח גדול, קראו לו דונלד, והוא זכר כי הוא היה מספיק גדול. והוא כל הזמן רצה לחפש ולמצוא את אחותו. אז הוא ניסה כבר בשנת 1963, 1964, הוא היה בן 19, והוא התחיל לשלוח מכתבים, letters, לשלוח מכתבים, והוא התחיל להתקשר ולחפש, והוא הצליח סוף סוף למצוא איפה אחותו נמצאת. והוא מצא את השם של המשפחה שלה עכשיו בדיוק ואיפה הוא גר, וסוף סוף הוא התקשר ולא ענו, והוא התקשר עוד פעם ולא ענו, ואחר כך הוא שלח מכתב ולא ענו, וכל הזמן הזה הוא לא ידע למה הוא לא מצליח לדבר עם אחותו, אבל באמת המשפחה של מריאן לא רצתה, didn't want, המשפחה שלה לא רצתה שמריאן תפגוש את אח שלה, הם לא רצו שמריאן תדע שהיא מאומצת, adopted, הם לא רצו שהיא תדע בכלל מה הסיטואציה, והם פשוט לא נתנו לה לראות את המכתבים, the letters. ודונלד היה ממש עם לב שבור, והרבה שאלות בלי תשובות, ולא יכל למצוא את אחותו. וזהו, בשלב מסוים, at some point, בשלב מסוים הוא כבר חשב שיותר אין סיכוי. אבל אנחנו חיים בעולם של טכנולוגיה, ועכשיו יש דברים חדשים. אז הבת של דונלד, דניס, שמעה את הסיפור הזה, ואחרי הרבה שנים היא אמרה, אני רוצה למצוא את מריאן. והם החליטו להתחיל לחפש מחדש. ו20 שנה, 20 שנה דניס חיפשה. היא שמה בדיקות של DNA באינטרנט, היא חיפשה עם טכנולוגיות חדשות, ופתאום יום אחד אחרי 20 שנה שהם עובדים על זה, פתאום הם רואים שיש מישהו ששכח, לא יודעת את השם שלו, הוא הבן של מריאן, ופתאום הם רואים שיש התאמה, there is a match. וזה היה מאוד מאוד מרגש, והם הצליחו למצוא את המספר של מריאן, וסוף סוף היא מתקשרת למריאן. ודניס מתקשרת למריאן, והיא אומרת לה, מריאן, אני גרה בפלורידה, ואבא שלי, דונלד, הוא אח שלך. ומריאן, היא חשבה שזה אולי איזה סקאם, היא לא האמינה, היא אמרה מה, היא חשבה שזה לא אמיתי, והיא פשוט לא דיברה. ובסוף היא מתקשרת עוד פעם, היא אומרת לה, לא, לא, מריאן זה אמיתי, יש לך אח. ומריאן אומרת, אני בת 80, איך יש לי אח? מה?
זה לא הגיוני, it doesn't make sense, זה לא הגיוני. ואז היא פשוט מקשיבה, והם מתחילים לדבר ומספרים, ופתאום היא הבינה שזה סיפור אמיתי, והתקשרו, ואז היא אומרת, את רוצה לדבר עם אח שלך? והיא אומרת, כן, והיא מדברת, אני קצת אבכה. היא מדברת עם אח שלה, דונלד, אחרי 80 שנה. והם בכו הרבה זמן והם דיברו 80 שנה, ואחרי 80 שנה, ודונלד היה כל כך זקן, שהוא כבר לא יכול, זהו, הוא לא יכול לנסוע יותר לקליפורניה. הוא יש לו בעיות עם הבריאות, אבל הבת שלו, דניס, היא נסעה לקליפורניה, סליחה, היא נסעה לקליפורניה, והיא פגשה את מריאן, ומריאן, זה היה פגישה מאוד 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 מרגשת, ומריאן אמרה שהיא רוצה לנסוע לפלורידה לפגוש את דונלד. היא אומרת, אנחנו נלך עם הקביים, קביים זה crutches, אנחנו נלך עם הקביים ביחד. ומריאן, דונלד ודניס, יש להם מסר, המסאג' לעולם, לא לוותר, not to give up, לא לוותר, לא על אנשים, לא על קשר ולא על אהבה. לפעמים דווקא כשחושבים שאין סיכוי, פתאום יש חוט, a small thread, חוט קטן של תקווה. והחוט הזה, אם אנחנו מחזיקים חזק חזק, יכול להיות גשר של חיים חדשים ולפגוש באהבות ישנות. טוב, וואו, אוקיי. עכשיו אני רוצה שתסתכלו בלינק למטה ותראו כמה מהסיפור הזה אתם הבנתם. אוקיי, עוד סיפור עכשיו, אני מקווה לא לבכות עכשיו. אני רוצה שתחשבו על עיר גדולה. אוקיי, בעיר גדולה יש הרבה אוטובוסים, יש הרבה ילדים ברחוב, יש אנשים באופניים, זה עיר באירופה, אז יש הרבה אופניים, בייק, הרבה אופניים, ויש גם כמובן הרבה מאוד רכבים, cars, הרבה רכבים. אני רוצה שתחשבו על עיר כזאת, תראו בעיניים עיר כזאת ותחשבו שנה שלמה שאף אדם לא מת מתאונת דרכים, car accident. אף אדם לא מת מתאונת דרכים שנה שלמה, בעיר עם מכוניות ואוטובוסים וילדים ואנשים ואופניים. זה נשמע כמו חלום, נכון? אבל זה לא חלום. זה לא חלום וזה יכול לקרות בכל מקום. זאת המציאות, reality, זאת המציאות בהלסינקי, בפינלנד. זה באמת קרה. איך זה קרה? איך זה קרה שבעיר שלמה אין אף אדם שמת מתאונת דרכים? אולי זה מזל, אולי פשוט אין הרבה רכבים, cars, אולי אין הרבה רכבים בהלסינקי? לא, זה לא מזל, ויש הרבה מאוד רכבים בהלסינקי. זה פשוט הרבה מאוד מחשבה, הרבה מאוד שנים. הלסינקי עובדת על זה. כבר משנות ה-70, from the 70s, הלסינקי חשבה מחשבה אחת מאוד מאוד פשוטה. הם חשבו ואמרו, החיים של בני אדם חשובים יותר מהכל, ואנחנו רוצים לעשות תוכנית שתוכל להציל חיים. אנחנו רוצים לעשות הכל, והם עובדים על זה כבר בערך 50 שנה, ולאט לאט זה נהיה יותר ויותר טוב, עד שעכשיו הם סיפרו לעולם ש365 ימים, שנה שלמה, אפילו בן אדם אחד לא מת בתאונת דרכים, car accident. Say after me, תאונת דרכים. תאונת דרכים, ומהר, תאונת דרכים. אוקיי, איך הם עשו את זה בהלסינקי, אוקיי? אז הם עשו כמה דברים שעזרו לזה שאף אחד לא ימות. קודם כל הם שינו את הרחובות, אוקיי? עכשיו הכבישים בהלסינקי יותר צרים, are more narrow, והם שמו הרבה עצים, והם שמו רמזורים, light traffics, חכמים, והם שמו עיגולי תנועה, roundabouts, והם גם שמו הרבה מאוד מצלמות, cameras, שבודקות אם נוסעים יותר מדי מהר, ובהרבה מקומות
אסור לנסוע מהר בכלל, אז זה לא כל כך כיף, אבל זה מציל חיים. אז בהרבה מקומות בהלסינקי אפשר לנסוע רק במקסימום של 30 קילומטר לשעה. אני לא יודעת כמה זה במיילס, אולי מישהו יכול לכתוב בתגובות in the comments למטה, כמה זה 30 קילומטר לשעה, אני חושבת אולי 23 מיילס, משהו כזה. בכל אופן, אי אפשר לנסוע מאוד מהר, וגם הם עשו שבילים בשביל אופניים, בייק ליינס מאוד בטוחים, וגם בשביל אנשים שהולכים ברגל, אז הם היו מאוד מאוד חכמים. דבר אחרון שמאוד חשוב, וזה קורה בכל העולם, הם עשו תחבורה ציבורית, public transportation, תחבורה ציבורית מאוד טובה, כדי שיהיו פחות אנשים ברכבים. אבל כל זה מראה על הרבה מאוד מחשבה והרבה מאוד שכל, brains מאחורי כל זה. אבל יותר מכל זה, יש הרבה מאוד מחשבה, יש הרבה מאוד אנשים בעולם שיש להם הרבה שכל והרבה מחשבות ורעיונות מאוד טובים. אבל יותר מהכל יש משהו שאי אפשר לעשות עם כסף, וזה מוטיבציה. זה המוטיבציה. הם רצו, הלב שלהם, זה היה מה שחשוב. האנשים, אוקיי, הם רצו לעשות את זה, שזה יהיה priority, הם רצו שזה יהיה משהו חשוב. אז זה מה שקרה בסוף. מה שאנחנו רוצים לעשות, מה שאנחנו רוצים לראות בעיר שלנו, זה מה שיקרה. ותחשבו על העיר שלכם, איך זה נראה, וזה מעניין לחשוב מה המוטיבציות של האנשים שעושים את העיר. בהלסינקי אנשים חושבים על הדברים האלה, הם נותנים, אם מישהו מגיע, הם נותנים לו לעבור, אנשים עוברים גם בזהירות, גם כשיש אור ירוק, לכולם יש מטרה משותפת, a common goal, מטרה משותפת, בוא נחזור הביתה בשלום. זה יכול לקרות גם אצלנו, זה יכול, טכנית, בישראל יש כל כך הרבה בעיות עכשיו שאני חושבת שאנחנו חושבים על דברים אחרים. אבל בתכלס, בכל עיר אפשר לחיות בביטחון אם אנחנו באמת יש לנו מספיק מוטיבציה, ובהלסינקי הם ממש הצליחו. אז אני שמחה שזה קרה ומקווה שבקרוב גם אצלנו. הסיפור האחרון הוא מניו ג'רזי, והוא מתחיל באישה שעומדת ליד הים והלב שלה ממש שבור, והיא לא יודעת מה לעשות. מי זאת האישה? קוראים לה לורה, והיא באה לים, היא רצתה שיהיה לה קצת כיף, היא רצתה להיות בשמש, היא רצתה להיות קצת בחול, במים, והיא שמה קרם הגנה, sunscreen, היא שמה קרם הגנה, והיא מורידה את הטבעות שלה, her rings, היא מורידה את שני הטבעות שלה, והיו לה שתי טבעות. טבעת אחת היא טבעת נישואין, wedding ring, טבעת נישואין, וטבעת שנייה היא הייתה טבעת פשוטה, ולא מאוד מיוחדת, אבל היה לה ערך סנטימנטלי, ערך סנטימנטלי, sentimental value. והיא מורידה את שני הטבעות והיא שמה אותם בחול, ואחרי שהיא חוזרת היא פשוט לא מצליחה למצוא את הטבעות, והיא מחפשת והיא לא מצליחה למצוא אותם. והיא חוזרת הביתה עם לב שבור, והיא בטוחה שהיא אף פעם לא תוכל למצוא את הטבעות. היא חשבה אולי זה בתוך הים, אולי זה בחול, והיא פשוט אמרה זהו, נגמר. ופתאום משפחה מגיעה לחוף, ויש ילדים שהם משחקים, והם מוצאים טבעת אחת רק, והם מוצאים את הטבעת. אז הם, טוב, אתם יודעים, זה פודקאסט של חדשות טובות, אז יש פה סיפור טוב. אבל הם מתחילים לצלם את הטבעת, והיום הכל כל כך משוגע, עם סושיאל מדיה וכל הדברים שאפשר לעשות. הם שמים את התמונה של הטבעת בסושיאל מדיה, והם אומרים, תקשיבו, אנחנו מצאנו טבעת, אנחנו לא יודעים של מי זה, אולי מישהו יכול לעזור. ואז הרבה אנשים משתפים, they share, הם משתפים בסושיאל מדיה, והם שמים את זה,
ועושים פוסטים וזה, ופתאום מישהו אומר, אני יודע של מי זה, אני מכיר את הטבעת. הטבעת הזאת היא של לורה, והם פשוט מתקשרים ללורה, ולורה אומרת, כן, אני לא מאמינה, זאת הטבעת שלי. והיא אומרת, רק מצאתם אחת? והם אומרים, כן. רק מצאנו אחד. והיא אומרת, אני לא מאמינה, אתם מצאתם את הטבעת שלי, אוקיי? אז הם באים, לורה הייתה במלון, זה היה מקום מלון ליד הים. הם באים למלון והם שמים את הטבעת במלון. אחרי שלורה קיבלה את הטבעת הראשונה, היא אמרה, אוקיי, יש סיכוי שאולי אני אוכל למצוא את הטבעת השנייה גם. אז כבר לפני זה היא דיברה עם אנשים, זה משהו ממש ממש יפה, קוראים להם Ring Friends of Cape May, בסדר? וזה אנשים שהם מתנדבים, they're volunteers, הם מתנדבים, והם הולכים עם גלאי מתכות, with a metal detector, הם הולכים עם גלאי מתכות, והם מחפשים באמת אנשים שאיבדו משהו כמו טבעת, או כמו צמיד, או כמו שרשרת, הם פשוט מחפשים בשביל לעזור לאנשים, זה ממש ממש התנדבות, זה volunteering. והיא כבר דיברה איתם, והם ניסו לעזור לה, והם לא עזרו בכלל. אבל אחרי הם חיפשו, ולא היה חול מאוד מאוד עמוק, והגלים, the waves, היו מאוד חזקים, והם פשוט לא מצאו את הטבעת. אז היא כבר ממש חשבה שאין סיכוי, אבל אחרי שמצאו את הטבעת, אחרי שהמשפחה מצאה, היא אמרה, אוקיי, אני אתקשר עוד פעם. היה בן אדם שקוראים לו ג'פרי לאג, והוא עובד שם, הוא מתנדב, he's a volunteer, הוא מתנדב ב-Ring Friends of Cape May. אז היא התקשרה אליו ואמרה, תקשיב, ג'פרי, משפחה אחת מצאה את הטבעת הראשונה שאני איבדתי, אולי תנסה שוב, אולי תנסה עוד פעם. אז הוא אמר, את יודעת מה לורה? אוקיי, אני אנסה. והוא הגיע מאוד מאוד מוקדם בבוקר בשעה 5, והוא עשה חיפוש search, הוא עשה חיפוש מאוד רציני, מאוד מאוד רציני ליד המים, הרבה מאוד זמן, ופתאום הוא מצא את הטבעת השנייה. זאת הייתה טבעת, the ring, טבעת נישואין, אוקיי? והיה בה גם יהלום, דיימנד, יהלום בטבעת. אז זו טבעת גם יש לה ערך סנטימנטלית, וגם היא טבעת מאוד יקרה. והוא פשוט מצא את זה, והוא לא שלח את הטבעת, או שם את זה, הוא פשוט בא לבית של לורה בדלת במלון, והוא פשוט דפק, והוא אמר, לורה, הנה הטבעת, והיא התחילה לבכות. זה היה ממש מדהים, ובאופטימיות הזאת אני רוצה לסיים היום, שיהיה חדשות טובות בישראל ובכל העולם, בשורות טובות, ושיחזרו החטופים וקנאפס, hostages שיחזרו בשלום, ושיהיה לנו בשורות טובות לכל העולם.